שלא תהיה שום טעות, הנוסח הזה, הטקסט הזה, אני כתבתי אותו. רבותיי, אני רוצה להזמין את אחד מכוכבי הסרט. אתם יודעים, כוכבים בסרט זה מצוין. טלוויזיה, לתת איזה חצי מילה, שני משפטים, זה גם נפלא. אבל החוכמה היא באמת להיות פעיל יום-יום, שעה-שעה. יש לי את הזכות, ואני חושב שאני לא אומר את זה כבר בפעם הראשונה כאן, להיות שכן שלו. אני חוזר בשתיים, שלוש לפנות בוקר, אני רואה אותו יוצא לעוד חילוץ של עוד בחורה יהודיה. כולנו יודעים גם כמה רודפים אותו, כמה רוצים לשבור אותו, כמה רוצים להפסיק את הפעילות של הארגון לעבר, אבל הוא לא נותן להם. הוא לא נשבר, הוא לא נשנע. בן-ציון גופשטיין. ערב טוב. 25 שנה לרצח של המנהיג שלנו. רגע, טהור להדליק כאן גם את כל האורות שבאולם להדליק, כדי שיהיה יותר קל. 25 שנה לרצח של המנהיג שלנו, מורנו ורבנו, הרב מאיר כהנא, השם ייקום דמו. מה שהוא אמר קרה אחד לאחד. אין דו-קיום איתם. היום כולם מבינים את זה. אין דו-קיום איתם. ירושלים, הר הבית, אנחנו נראה בהמשך את הסרט של הרב כהנא שאנחנו מראים אותו מדי שנה. מה המצב בירושלים? מה המצב בהר הבית? שועלים ילכו בו. אנשים מפחדים ללכת. איך הרב כהנא צעק? יהודים מפחדים ללכת בשער שכם. והיום כמה יהודים מפחדים. אם אצל הרב כהנא היה כזה פחד, איזה פחד יש לנו היום? הרבה יותר גדול, אנשים מפחדים להגיע להזכרה. שלחו לי מטבריה אנשים שמפחדים להגיע לירושלים. שיבת ציון, בשביל זה עלינו ארצה. אומרים יום רגוע, יום רגוע. כתבתי את זה בבוקר שנדקרים רק שני חיילים. עכשיו זה לא רק נדקרים שני חיילים, אלא זה נדקר חייל, והיה עוד פיגוע דריסה, ואני לא שמעתי בעשר דקות האחרונות. אבל התקשורת, קודם כל מה יעשו? איזה גביר, זה הדבר הכי חשוב. כמה גשם ירד בהרצליה, אחרי זה גם כן נדקר חייל. וזה יום רגוע. אז אני שואל אתכם, הרב כהנא צדק או לא צדק? צדק! הרב לימד אותנו לעולם לא עוד, לא עוד רצח, לא עוד פיגוע. הוא לימד ואנחנו נעשה. התוכנית של הרב כהנא היה להקים דור של יהודים חזקים, יהודים שלא מפחדים, יהודים שלא נותנים את הלחי השנייה, ויהודים לא פריירים. בעזרת השם, בשבוע הבא אנחנו מתחילים משמר הכבוד היהודי של ארגון להב"ה עם עוצמה יהודית ותוכנית אימונים ארצית לנוער, לבנים ולבנות, לחבר'ה שידעו להחזיר מה שצריך להחזיר, ולפעמים ההתקפה היא ההגנה הכי טובה, והם יהיו חזקים, ואם ערבי יתחיל איתם. אוי לו לערבי שיתחיל איתם, אני לא מאחל לו לאף אחד לנסות להתחיל איתם. אבל לא רק חזקים, לא רק אימונים אנחנו מתחילים בשבוע הבא, אנחנו משבוע הבא מגבירים גם את השיעורים בתורת הרב כהנא בכל רחבי הארץ. בכל ישיבה יהיה שיעור, בכל עיר יהיה שיעור של תורת הרב כהנא. אנחנו נדאג שכל יהודי בארץ הזאת ידע אם הרב כהנא צדק או לא צדק. באו לכאן מכרמיאל, מעפולה, מטבריה, מתל אביב, מרמת גן, מקריית ארבע, מכל הארץ, באר שבע, דרום,
והם ימשיכו וירגנו שיעורים של הרב כהנא בכל הארץ. הם מנסים לשבור אותנו, מנסים לשבור אותי. חקירות, מעצרים, שבת, ימ"ר, איומים. אנחנו נקבל את הכבוד הרב טוב להיות. המשטרה רודפת אותנו, השב"כ, מעצרים. אתמול דיברה איתי אחת הפעילות שלנו שפנו לראש האולפנה שלה מהשב"כ ודיברו איתו ודיברו עם ההורים שלו. הם מאיימים על הפעילים, הם מאיימים עלינו, אבל זה לא יעזור להם. אנחנו לא נשבר ואנחנו לא ניקוף את הגב, וזה רק מחזק אותנו, וככה אנחנו רק נתחזק. צוקרברג המתבולל מנסה לחסום אותנו. כל יום מי שמעלה תמונה של הרב כהנא נחסם ל-30 יום, ל-40 יום. אנשים שואלים אותי, מה? היינו חברים בפייסבוק, מה קרה? אני כל חודש צריך לפתוח חדש, מה לעשות? אבל אנחנו ממשיכים ואנחנו לא נשברים. כדברי השיר, אויבים, מרגלים ובתי אסורים לא יוכלו לעצור בידינו. הם לא ישברו אותנו, אנחנו לא ניקוף את הגב. גם בארגון להב"ה, ברוך השם, אנחנו ממשיכים בכל כוח להציל את בנות ישראל. רק בשבוע האחרון, 6 בנות, חלקן נשים וילדים, מכל הארץ, מחלקן, מבית הפצה, ויש פה כמה שנים שותפים בחינוכים, וברוך השם, 6 בנות בשבוע, אני חושב, רבותיי, זה הכל בזכותכם. אין שכר לכל הפעילים פה של להב"ה שעובדים יומם ולילה במסירות נפש להצלת הבנות. אבל אנחנו צריכים את העזרה שלכם. אנחנו מוכנים לשבת בכלא, אנחנו מוכנים לקבל מכות, אנחנו מוכנים למסור נפש, אנחנו וכולנו פה, כולנו מוכנים לעשות את הכל. ממכם אני רוצה אחד, אני לא רוצה שתעצרו, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה עזרה, עזרה שלכם. רבותיי, כל אחד מחויב למעשר כספים. יש כאן כאלה שמרוויחים 5, 7, יש כאלה שמרוויחים 1,000 שקל. 100 שקל הוראת קבע, יש לכם הוראות קבע לדברים אחרים, תבטלו אותם. יש כאן את הרעיון היהודי, את הרב כהנא, שאנחנו חייבים להמשיך לכל מקום אחר. יש הרבה תורמים, לנו אין, המדינה לא תיתן לנו שקל, נהפוך הוא. אם הם ידעו שיש משהו, הם יוצאו לנו את כל הכסף. שקל אנחנו לא נקבל מהמדינה, רק צרות, אף גוף, לא אירופה ולא הקרן הזאת, שום קרן לא עוזרת לנו. אנחנו, הדברים היחידים שעוזרים לנו זה אתם. ולכן אני מבקש שכל אחד לפחות עם 100 שקל הוראת קבע. יש פה דוכן של הישיבה בכניסה, הוראת קבע לישיבה, אפשר לתת ללהב"ה,
יש לנו ספר תורה, רבותיי, ספר תורה של הרב כהנא. כל אחד כאן ייקח פנקס, יירשם 18 שעות, ובעזרת השם בשנה הבאה אנחנו נכניס את הספר תורה הזה. בסיום חשבתי להוציא משהו, חשבתי לעשות משהו, חשבתי להגיד מה שבאמת הרב ליאור אומר, איך, מה זה חסידים אמיתיים, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם לעשות נקמה בגויים. אבל אמרתי, אם אני אוציא סכין, אותי, לא כמו התקשורת שעשתה והבג"ץ שאמרו על זאתי מאפולה שהיא רק רצתה לקלף תפוז, לי ישר ימצאו פה איזה שוטר בעירה וישר יעצרו. אז כאילו הוצאנו סכין, רבותיי, רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם, אנחנו מחכים ומצפים לנקמה שתבוא בעזרת השם. באמת רצה להוציא סכין, אבל הוא קיבל ייעוץ משפטי. אמר לו, רגע. אגב, ייעוץ משפטי, רבותיי, אתם צועקים מוות לערבים, אפשר להגיד מוות למחבלים. מוות למחבלים זה חוקי עם חותמת. אז מוות למחבלים.